רציתי לשאול בקשר לסלולר, האם אתה חושב שהתוכנית המוזלת שאתה עושה תחזיק מים, זאת אומרת תוכל להישאר עם זה, או שזה רק אמצעי כדי לאסוף לקוחות? ודבר שני, המתחרים שלך אומרים שהשירות שלך הוא גרוע, אבל חשבון זה שאתה מעסיק פחות אנשים בשירות, אתה יכול להוזיל מחירים. קודם כל טוב שזה מישהו אומר שזה המתחרים שלי ולא הלקוחות שלנו. אז המתחרים תמיד יגידו את זה, זה לא חדש. תראה, מה שאני עושה, אני קונה את החומר גלם ומוכר אותו לצרכן. אני למעשה החברה הסלולרית היחידה מהחדשות שהיום מרוויחה כסף. אתה יודע מה, גם בשקל, לא מרוויח כסף, אבל לא מפסיד, לטווח ארוך, אחרי 3 חודשים, מתחיל להרוויח כסף. אמרת לך, אתה שאלת אותי, אמרת לך, זה המתחרים שלי אומרים, הלקוחות שלנו מרוצים. אם יש פה מישהו שהוא לקוח שלנו, אני מרוצה, אני לקוח של עצמי, אני מרוצה מאוד.